הן נשארו קבוצות צמרת. שבעניין הזה אנחנו עם עוד משחק ממש מהטופ של הטופ, והנה נקודות ראשונות גם לאילת בן קרטר. זהו ג'ו רגלנד עם האליופ הזה, וכאלה יש בין 2 ל3 בכל משחק של הפועל אילת. הוא יכול למסור את הכדור, אבל הנה פה אנחנו עם פיק אנד רול, חצי פיק אנד רול כזה במעבר, דווקא אליאשיה בריינט או קריס ג'ונס, אחד משניהם. שניים רבים על הכדור, ודווקא כחול מרוויח. והנה הדנק של השחקן הכנף הזה. בכל מקרה, שוויון 14-3-3-3 לסיום הרבע הראשון. הטיית קליעה יפה של מרקל בראון, וצולף את הזריקה הזו. בוא, לא מסתכל על הסל, סוף שעון, 3 לזרוק. רגלנד עם האליופ, מספר 2, ואנחנו רק ברבע הראשון. עוד 2 לתת. הנה, בוא תסתכל עכשיו איפה דורסי. דורסי חייב לאסוף את הניטור של, חייב לאסוף, הוא חייב להיכנס. אז דורסי, כמו שציינת, יחד עם עומרי כספי עכשיו על המגרש. זה במכבי תל אביב, כשהיתרון עולה לו ל7, זריקות טובות עכשיו, קייסי ברייטר. לא יודע איפה הסיפור עם דנטה, אבל... איזה יופי של פעולה של קרטר, אבל היא לא צולחת. שבוע יורולי כפול. רגלן. איזה יופי של כדור, בטיימינג מושלם הוא נותן לניבו וג'ונס. זה דבר ראשון, שימו לב, אחרי האליופ, קודם כל הטיימינג המושלם במסירה. וכאן ג'ונס, הופ, כן, סובב, עיקם, נדרך. אוקיי, אבל זיז'יץ', תראה, בא לעזרה. מישהו חייב להיכנס לפני ניבו. מישהו חייב להיכנס לפניו. אז דורסי עומד בגב שלו. שוב חיפש את ניבו, איכשהו מצא אותו. כמה פעמים ראינו רגלנד את ניבו במחצית הזאת, פעם רביעית כבר או חמישית. צוחק, לא. לשים את הכדור בסל, בזריקה חופשית. שולברנד, לעוד שלשה פנויה, אמרת לאפ, קבל עוד לאפ. הוא צריך להראות אותה כדי להקל על הלחץ. יפה. דיברנו על אורי סביר, האגדי. מהלך יותר מהר כדי לקבל את הכדור, לא לתת את האופציה לפאול. הבדל של 2.5 בין השעונים, רגלנד לשולברנד לשלשה, זה מדויק. יונתן שולברנד, כשהוא ככה עם הכתפיים לסל. יבא לקבל. ברייטר! זה מדאונטאון אילת! אתה יודע מה זה דאונטאון אילת? זה עקבה!